נוף מריב, עתיקות מרתקות, פעילות לכל המשפחה. ברוכים הבאים לפארק תמנע. פארק תמנע נמצא 25 קילומטר צפונית מאילת. גודל הפארק הוא כ-60,000 דונם, הפארק הגדול בישראל, והוא מספק בילוי ליום או ליומיים בשקט, במחיר שפוי לכל המשפחה, בלי הלחץ והרעש וההמולה של העיר הגדולה. יש פה את זמן המדבר, אפשר לשבת, ליהנות. הפארק מתאים לכל המשפחה וגם לחובבי אקסטרים. אפשר לרכוב על אופניים במסלולים לכל המשפחה, וגם בתמנע סינגל נהדר שנבנה על ידי רוכבים ובשביל רוכבים. אפשר לעשות כל כך הרבה פעילויות, רק תבואו ותהנו. אחד הדברים שמייחדים את פארק תמנע הוא סיפור קריאת הנחושת שמתנהל פה כבר 5,000 שנה ברציפות. ואחת הפעילויות שאפשר לעשות זה להיכנס לפירים העתיקים ולזחול ממש כמו קוראי הנחושת המצרים, לראות את עורקי הנחושת בפנים. אפשר גם לראות את עמודי שלמה, תצורות טבעיות מרהיבות שנוצרו בסלע על ידי מיליוני שנים של רוחות וגשמים שנחצבו על ידי הטבע ממש בשבילכם. בנוסף לכל האטרקציות המיוחדות שיש פה, אפשר כמובן לבלות פה לילה קסום במדבר מתחת לכוכבים. אפשר לבוא עם אוהל מהבית ולטעת אותו לחוף האגם. אפשר לשכור פה אוהלים 5 כוכבים מיוחדים שמחכים רק לכם. בנוסף לכל הפעילויות המגוונות ביום, יש את תמנע של הלילה שנראית אחרת לגמרי. כל תצורות הסלע המרהיבות שראינו ביום, בלילה מוארות באור מיוחד. רק תבואו לחוויה באמת יוצאת דופן, לילה במדבר, אנחנו מחכים לכם, אתם מוזמנים.